תראו לאיזה בית הגעת. הכרתי היום את ורד המדהימה מכפר סבא. תסתכלו, תסתכלו את הבית. זה הבית שלה. כשתראו בסוף את המשקפיים שהכינה משתי חמסות ולבבות, תבינו על מה אני מדברת. פגשתי אותה היום בריקודי בטן. שנייה. זאת המרפסת. כן, יש לי ב-12:30 אישה, אתה רוצה לבוא לפני זה? אישה יוניק, יוניק ומיוחדת. נראה לי שזאת תחילתה של ידידות מופלאה. ייקח לי פה הרבה מאוד זמן. תראו את המטבח, זאת האישה היפה. הקאמרי הזמינו אצלה עבודה. תסתכלי. אני מאמינה בין שעה לשעתיים. טוב, אז אני אבקר אותך ש... תראה שזה מסתדר לך, בסדר? נשיקות. מתי מצוין, הכל טוב. יופי. תראו את החמסות על העיניים. תודה רבה.